אחת ההחלטות הראשונות שהתקבלו ברגע שהעובדה שמשבר הקורונה יהיה כנראה המשבר הכלכלי הגדול ביותר שהיה כאן התחילה להתבהר, היא ההחלטה לדחות את תשלומי המשכנתא. החלטה בסך הכל די מתבקשת, כשרכישת דירה היא כנראה העסקה הגדולה ביותר שרובנו נעשה אי פעם, ומצד שני, כשיותר ממיליון ישראלים מצאו את עצמם מובטלים, במקרה הטוב או הפחות רע חיים מדמי אבטלה נמוכים, ובמקרה הרע, בלי הכנסה בכלל. כבר באמצע מרץ הפיקוח על הבנקים קרא להם לאפשר ללקוחות דחייה בהחזר תשלומים. בהמשך גובש מתווה שקובע שהבנקים יצטרכו לתת לכל לקוח ולקוחה אפשרות לדחות את החזר המשכנתא בעד חצי שנה. לפי הנתונים האחרונים, מאז מרץ כ-140 אלף ישראלים ניצלו את האפשרות הזאת. הסכום הכולל של תשלומי המשכנתא שנדחו כבר הגיע לכמעט 2 מיליארד שקלים. אבל עם כל הכבוד לזה שמדובר בצעד מתבקש, גם לא יש תאריך תפוגה. מי שהקדימו לבקש הקלות בתשלום ועשו את זה כבר במרץ, יצטרכו לחזור ולשלם בעוד בערך 2.5 חודשים. ככה זה, לכל דבר טוב, וגם על היתרונות של המהלך הזה אפשר להתווכח, יש סוף. כשהדברים הרעים, כך זה נראה למרבה הצער, עדיין כאן כדי להישאר. מה שנקרא לחיות עם הקורונה. נכון לאתמול, שיעור האבטלה הרשמי הוא יותר מ-21%. הממשלה שמה פלסטר על פלסטר על פלסטר, והאריכה רק שלשום באופן גורף את הזכאות לדמי אבטלה עד אמצע אוגוסט, שנייה לפני שמאות אלפי מובטלים מצאו את עצמם בלי הכנסה. אבל תוכנית ארוכת טווח להתמודדות עם האבטלה שיצאה משליטה עדיין אין. גם לפי התרחיש האופטימי ביותר של משרד האוצר, בסוף השנה שיעור האבטלה יהיה דו-ספרתי. ומה יהיה בסוף ספטמבר? מה יהיה כשרבים מהמובטלים החדשים, שכנראה לא ימצאו עבודה, יצטרכו לחזור ולשלם את המשכנתא? על השאלה הזאת, אף אחד עדיין לא ממש נותן תשובה. כשלפחות כרגע נראה שהאסטרטגיה של הממשלה היא משהו בסגנון של אל תדחה למחר, את מה שאפשר לדחות למחרתיים.